היי, אז אני רוצה לעשות סרטון כזה שתילות, חידוש, צמחים, דברים שצריכים רגע יחס. יש כמה כאלה. אני אביא את שאר הדברים ואנחנו נעשה שתילה ביתית היום כי בחוץ יש מלא רעש ואני לא מעוניינת ברעש הזה, אז אנחנו נעשה את זה בתוך הבית. אני בדרך כלל שותלת בחוץ, כאילו במרפסת, אבל אני כזה עם פיג'מה וווי ביתי. קצת רגע להביא את הציוד, הבית בבלגן, אז כאילו נא להתעלם בהתאם. צריכה לנצל את זה שיש שמש ואור, כי אתמול היה כאילו חושך מטורף בגלל הגשם. יופי, עכשיו יש לנו הרבה אור, כאילו הרבה אור, יותר אור. למי שיש לה בדירה כזה אין לה מקום או יש לה מרפסת, אז קופסה לאדמה זה פצצה. כי אני פשוט מכינה כאילו את התערובת של האדמה פה. ממש אפשר לראות, אני אראה לכם. זה קצת מגעיל, אבל אז מה? אתם מבינות? ואז יש לי פה הכל כבר מוכן. כאילו האדמה שהיא תערובת שהיא ממש טובה לצמחים. צמחי בית, כמו שאתם יודעות שאני אוהבת. היא תערובת הרואידים, שזה מהמם לצמחים. אז אני עושה את הקופסה הזאת, כי זה פשוט הרבה יותר נוח לי. יש לי כאילו קופסה אחת ענקית, שיש לי בתוכה הכל. כשאני צריכה לעשות שתילות זה פשוט יותר נוח. עכשיו, מה רציתי לעשות? תזכירו לי. יפה, רציתי להביא את זה, כי זה פשוט ענק ואין שום צורך בזה. היה פה פוטוס ענקי, תכף אני אראה לכם אותו. זה היה זה. וגזמתי אותו כי לא היה לו טוב. אז פשוט כאילו לא בא לי את זה יותר, בא לי להחליף ביניהם, לשים לפילדנדרון את הקוקוס הזה, כי זה יהיה לו מושלם. ממש ישמח מזה. הבקבוק הזה קצת תקוע לנו. דרך אגב, אם יש לכם בקבוק מים שיש בו שאריות, אל תשפכו לקירות, תשפכו לצמח שצריך השקיה. זה כאילו ההשקיה המושלמת ביותר, אני כל הזמן עושה את זה. פשוט כזה מחפשת צמחים שמסכנים וצריכים השקיה. זה קורה הרבה. אז כבר אני משקה. וזה גם בדרך כלל מים מזוקקים, כי זה בדרך כלל מים מהטעם מארבע שלי, אז זה בסדר. טוב, בואו נתחיל בלהעביר אותו לפה. ואני רוצה לראות, אולי כבר אני יכולה את הפוטוסים. אוקיי, היה פה פוטוס ענק. וחתכתי אותו כי ראיתי, אוקיי, רגע. הפילדנדרון הזה, הוא מהפילדנדרון במשרד, חילקתי אותם לשלוש חלקים, יש פה אחד, יש פה משרד אחד ויש בחוץ אחד, כי רציתי לעשות ניסוי אם בחוץ טוב לו. כאילו, אם הוא שמח, אם הוא גדל, והוא ממש שמח, והוא ממש גדל בחוץ, כי זה לא עם שמש ישירה, זה כזה צל של המרפסת, אז זה הרבה יותר נחמד לו, והוא גדל ממש טוב, וכבר הוא גדל ברמת המטפס, אז אני רוצה לעזור לו, לתת לו את המקל הזה, שהמקל הזה היה אמור להיות ליחור פוטוס המטורף שמצאתי ברחוב, ורציתי נורא לשתול אותו באדמה ולעשות ניסוי האם הוא עובד באדמה, אבל הוא לא עבד, אז חתכתי מלא חלקים ופיזרתי כאילו ליחורים במים, כי נלחצתי שאני לא אאבד אותו, שחס ושלום הוא לא כאילו פתאום ימות לי. אז חילקתי אותו, ואני לא יודעת מה קורה עם החלק הזה, כאילו יש פה את הדבר הזה, שאני לא יודעת מה איתו, כאילו הוא די תקוע באדמה, אבל אני לא באמת יודעת מה קורה איתו, אז אני רוצה לבדוק. אז מה שאני אעשה זה שאני אוציא אותו, בואו נראה מה המצב שלו, אני רוצה להעביר את הפילדנדרון לפה, לכלי הזה, ולעזור לו עם העמוד, ואם המצב טוב עם הפוטוסים, עם האיחורים הגדולים של הפוטוסים, אז אני אעביר אותם לפה ואני גם אשים אותם בחוץ, כי תכלס אני רוצה שהם יהיו בחוץ. פחות רציתי אותם בתוך הבית, כי הם ענקיים ברמות, הם ענקיים. אז יאללה, בואו נראה איך אנחנו עושות את זה. צ'אי, את הצ'אי אני לא רוצה פה, אני רוצה אדמה בתוך הצ'אי שלי. האמת היא, אני חייבת רגע לעצור ולתת לכם המלצה. אם אתן אנשי צ'אי, אז חברה טובה שלי ממש הכירה לי את הצ'אי הזה. אוקיי, הכי מושלם בעולם. הוא נקרא בנגל ספייס של Celestial Seasonings. ווואו, אני לא יכולה לתאר לכם בכלל איזה שלמות זה. זה מגיע בתוך כזו שקית גדולה ושקיות כאלה קטנות. אז כזה מחלקים את זה לאחד ושמים בספל. מים חמים, שיבולת שועל. חלום.
זה פשוט חלום, זה הכי טעים בעולם. התחלנו. האמת היא שאני רוצה להוריד את הטבעות שלי, כי אני בדרך כלל מורידת את הטבעות שלי, ואני אשים לי ולטופו קצת ספוטיפיי. נכון, חמודה. איפה את קוראת? חיים שלי, את מה זה מצחיקה איך שאת יושבת? ונשים לנו רגע ספוטיפיי לפני השתילה, נכון? תראו, בגדול זה השולחן אוכל שלי, אז אני כן אוהבת לצפות אותו בעירייה הזאת, שעליה אני תמיד שתלת גם בחוץ. ואת הקופסת אדמה, אני רוצה להזיז כזה קצת לפה שזה יהיה יותר נוח. אחר כך כמובן שיש פה שאיבות וניקיונות, כי אין מה לעשות. זה חלק מהסיטואציה. אוקיי, אז אני רוצה, כשאני מוציאה צמח מכלי, אני תמיד עושה את זה כאילו מעל איזשהו מקום שאתן רואות שכל האדמה מתפוררת, אז כאילו שלא יהיה לי קשה מבחינת הטוב. נגיד משהו חשוב, זו אדמה נקייה וטובה. אם יש לי צמח שיש לו מזיקים או משהו בסגנון הזה, אני לא אעשה דבר כזה, כי אז הסיכוי שהמזיקים יעברו לאדמה החדשה גדול מאוד, וזה אנחנו לא רוצות. אני עושה את זה רק כשאני יודעת שהצמח הוא בריא ותקין. זה בדיוק מה שהוא מהמם. אני כן חושבת אבל שהכלי הזה יהיה לו גדול מדי. אני לא רוצה שכאילו הוא יחטוף הלם כזה של פתאום מקטן לענק. אני הולכת לראות אם יש לי כלי בגודל אחר רגע. מצאתי אותו, אני הרבה יותר אוהבת את הגודל הזה כי תבינו את ההבדל. זה קצת קיצוני לעלות צמח מזה לזה. אני כאילו רוצה רגע שנייה שהוא יוכל להסתגל ולקלוט את המרחב שלו כמו שצריך. מה שכן, אני רוצה לשתול אותו הפעם הרבה יותר עמוק. כי כאן החלק הזה ממש יוצא החוצה. אני לא רוצה את זה, אני רוצה שהחלק הזה יהיה בפנים, שיש אופציות לעוד שורשי אוויר להיקלט. אז את זה אני לא רוצה יותר, אני רוצה להעביר את זה לפה. בינתיים אני אשים אותו כאן. אני ממלאה את החלק התחתון באדמה, כדי שאני אוכל לשים את הצמח ממש כזה כאן מעל. נראה לי שזה יעשה לו מה זה שמח. סבבה. עכשיו אני רוצה שהוא יבוא ככה בחלק הקדמי. ככה. זה עדיין גבוה מדי. אני רוצה שרק החלק התחתון ממש יהיה עם אדמה. אחרי שזה מוכן, אני רוצה רגע להבין, אוקיי, ריקבון. אני רוצה רגע להבין מה מתחולל פה. ופה אני רואה שכן יש כאן שורשים. יש כאן שורשים. אומייגאד. תקשיבו, אימא'לה, אני בהלם עכשיו. תקשיבו, זה מטורף. תראו איזה מטורף. זה היה כאילו פשוט מקל, אתן קולטות את זה? תראו איזה שורשים יפים. טוב, אז אני בטוח יחזיר אותו בחזרה לאדמה, אבל הוא לא צריך את כל הגודל של האדמה הזאת, כאילו זה גם ממש יעשה לא טראומה. ישתול אותו פה עם שאר החברים העלים שלו, וזה אני מעבירה לכאן. טוב, זה כמות אדמה מטורפת, כאילו אדמה ממש טובה. יפה. יפה, מאי. יפה. זה גם קורה. אתן מבינות למה אני אוהבת לשתול בחוץ? כי אז דברים כאלה לא קורים, אבל אין מה לעשות. יופי. בינתיים. די, אין לי... אני חייבת בית עם חצר. שים אותו פה באיזושהי צורה מסוימת. נגיד כזה. ככה. מושלם. ככה.
כשאני שותלת עם מקל קוקוס אני אוהבת כאילו כל הזמן לחבק את הצמח ואת המקל ביחד, מין כזה לחבוק אותם יחד, כדי שכבר זה יתפוס את הצורה לבד. ברור שעכשיו זה לא עושה את זה, כי הצמח צריך איזשהו קיבוע, אבל זה ממש מה שהולך לקרות. אני ממש אוהבת להצמיד את צמחים לעמודים, במיוחד צמחים מטפסים, כי אין ישר אוטומטית, אפשר לראות כמה זה עושה להם טוב. ממש אוהבים את הטיפוס. הרי בסוף מה זה שורשי אוויר? זה בשביל לטפס. כל חוויית הטיפוס אצל הצמחים עם השורשי אוויר היא מאוד מאוד חשובה וחיונית לצמיחה שלהם. כאילו ממש ככה הם גדלים וצומחים. יש לי פה חוט הכי פושטי רגיל ממקסטוק, שאני אוהבת מאוד להשתמש בו כשאני שמה צמחים על עמודים. הוא פשוט נעים, הוא נוח, אין לו בעיה להירטב. אני אוהבת לעשות כזה כמה קשירות מאחורה, ויציב. ואם צריך אז אני תופסת בכמה מקומות, כדי שבאמת יהיה מאוד יציב. בכללי כשאתן קושרות צמח לעמוד, צריך ממש לדאוג שהשורשי האוויר יהיו כלפי העמוד, זה כל הפואנטה. אנחנו רוצות שהשורשי האוויר יהיו לכיוון העמוד, כדי שהם יוכלו להתפתח לתוך העמוד, ואז ממש כזה לטפס. יפה. עכשיו זה ממש יפה, אני ממש מתלבטת אם להוריד את העלים האלה. נראה לי שלא. הם קצת עייפים, אבל אז מה אכפת לי? הם עדיין מעניינים. טוב, אני הולכת לשים אותו במקום שלו, אחר כך אני אראה לכם. עכשיו לפרויקט הבא, זה ייחור אחד של הפוטוספלצת שמצאתי ברחוב, ופה יש עוד 2-3 ייחורים נראה לי. עכשיו ממש בא לי לחבר אותם לתוך הכלי הזה, כדי כבר לסגל אותם לאדמה. יש להם מספיק שורשים, נגיד אני אראה לכם. זה השורשים שלו, שזה מטורף ומושלם בעיניי. עוד כמה, זה עוד אחד, שהוא פשוט מטורף. ונראה לי שיעשה לו ממש טוב להיות באדמה. והוא, שהוא גם ממש מהמם, בא לי גם שהם יהיו ביחד כזה כולם. ואת החמודי הזה, שהוא כאילו ספק רקוב, ספק חי, אבל יש פה עלה. נראה לי שאני אשים אותו והוא פשוט יתפתח לבד. אז אלה ייכנסו. אני מרגישה שעם צמחים אין נכון לא נכון, יש כזה תנסי ותראי מה יהיה. אז מהניסיון שלי אני רוצה לנסות את זה ולראות מה יהיה. ולמלא את החלק התחתון, בגלל שזה ייחורים בעצם, ולא צמחים מפותחים במערכת שורשים של בגרות כבר של בתוך האדמה, אז אני ממלאה יותר אדמה, ואז אני פשוט כזה יניח את הייחורים וסביבם אני אמלא את האדמה. כי זה ממש ייחורים גדולים. אני צריכה למצוא להם מקום טוב. הוא ילך פה. הוא נראה לי ילך פה. אני רוצה אותו מקדימה כי הוא קטן כזה, אז בא לי שהוא יבצבץ מקדימה. הוא מפלצת, הוא צריך הרבה מקום, אז אני אשים אותו כזה פה באמצע. ועכשיו, אחרי שמיקמתי אותם, אני אמלא אדמה סביבם סוג של, בדגש כמובן לא לפגוע בשורשים, לראות שכל אחד ממוקם במקומו הטוב והנכון. כל כמה זמן אני עושה כאלה, לנהר, קצת שיתמקמו. ובגדול, אחרי שזה קצת מתייצב, לא ככה, כל הזמן, לראות שבאמת יש אדמה בכל מקום, שהכל תפוס כמו שצריך ויושב כמו שצריך ויציב. בסוף זה מה שאנחנו רוצות, אנחנו רוצות שתהיה יציבות, שהם יוכלו לעמוד לבד איתנים.
אחרי שאני עושה את החלקים האלה, האחוריים, אני יכולה לעבור יותר למקדימה. לעשות כאלה. עכשיו, זה די מטורף. נכון, זה פסיכי. כשמעבירים ייחורים ממים לאדמה, ההסתגלות היא לא תמיד פשוטה. אז מה שאנחנו צריכות לעשות, זה לספק אדמה לחה יותר מהרגיל. זה כאילו סוג של לסגל אותם. ממים לאדמה רטובה, ואז לאט לאט ללמד אותם שהם יכולים להיות באדמה פחות רטובה למשך יותר זמן. אוי, שכחתי את זה. אוי, איפה אני אתקע אותו עכשיו? טוב, לא נתקע אותו פשוט כאן מאחורה. ככה. בתקווה שיצא ממנו משהו בכלל. אני מנסה. מה אכפת לי לעשות? כבר אני פה. טוב, זה מטורף. זה פוטוס, אתן קולטות שזה פוטוס. זה פשוט משוגע בעיניי. טוב, אני שמה אותו בחוץ. אנחנו נקבל את טוב. הפרויקט הבא זה ההויה הזאת. אני שכחתי את שמה, אני אשים את השם שלה על המסך. היא ממש מסכנה, היא הייתה בחוץ עכשיו ממש כל הקיץ, והיא מלאה בקנימות. אז אני רוצה ללכת לשטוף אותה ממש ממש טוב. ומצאתי את הכלי הזה ברחוב. הוא ממש חמול ואני חושבת שהוא בול מתאים לגודל שלה. אז אני הולכת לשטוף אותה, ואז אנחנו נשתול אותה פה. אז ההויה אחרי שטיפה, גם את הכלי קצת ניקיתי. האמת שזה כלי שמצאתי ברחוב. זה כזה בכללי בערים במרכז, לשים פשוט דברים ברחוב. חלקם פחות יפים ונחמדים וחדשים, וחלקם מהממים, אז מצאתי כל מיני כלים, זה אחד מהם, פשוט פה בחוץ ברחוב, שזה היה ממש נחמד. אז לקחתי. אז אני אגיד לכם מה, אני רוצה לראות פה מה המצב, כי הקנימות ממש אכלו את ההויה, ויש גם חלקים מתים. פה יש ממש חלק שמתנתק, אני לא יודעת אם אתן רואות את זה. פה ממש חלק שמתנתק, שזה מבאס ברמות, אבל אנחנו ננתק הכל ואנחנו נייחר. אני גם רוצה כזה לשים עליה עין, לראות שהיא איכשהו מתייצבת ומסתדרת. אז אני בעצם רוצה קודם לגזום את החלקים המתים, והחלקים שאני רואה שכבר לא כל כך בטוב. בכללי גם עלים נגיד שהם תקועים, המכוערים, וסתם איזושהי אנקדוטה כזאת, אם אתן גוזמות הויה, אז יוצא לה כאן, רואות את זה? מין כזה חומר לבן, חלב כזה, שהוא מאוד ויקי, זה גם ממש עושה רגישות לאור, אז אחרי שאתן מתעסקות עם הויה, אתן צריכות לשטוף ידיים, אבל מה שאני באה להגיד, למה זה חשוב? כי כל עוד יש את החלב הזה, זה אומר שההויה בריא ותקין. אם נגיד הייתי גוזמת באיזשהו אזור, ואז נגיד לא היה יוצא החלב הזה, אז אני הייתי יודעת שהאזור הזה או מת או גוסס. אז זה שיש חלב, זה כבר משהו שמשמח אותי. אני רוצה, באמת כמו שאמרתי לכם מקודם, לגזום את החלקים שהם לא כך רלוונטיים לי. חלקים מתים, חלקים פחות יפים, חלקים שאני יודעת שלא יצא לי מהם כלום. עלים שעדיין יש עליהם קנימות, כזה סגנון. טוב, זה היה מאוד מצחיק, עכשיו פשוט מת לי המיקרופון והמשכתי לדבר. מה שאמרתי בחלק ההוא זה שאני הולכת להחזיר אותה בחזרה למרפסת, כי משם היא הגיעה, וזה שעכשיו גם ככה העברתי אותה הבית, וגם ככה עשיתי לה את כל השטיפה הזאת בשורשים, וזה יכול להיות קצת טראומטי, אז אני מעדיפה להחזיר אותה בחזרה, לפחות למקום שהיא רגילה אליו, כרגע לבינתיים. אני אראה קצת איך היא מגיבה, ואז אולי אני אחליט להכניס אותה הביתה, אולי לא. בואי נראה איך את מגיבה.